הציוני מצטרף אלינו. שלום לך, הפרופסור יוסי יונה. צהריים טובים, פרלי. אסתי, תודה. אסתי, סליחה. הדרישה של אריה דרעי לעמוד על מע"מ אפס ולא לקבל את זה במקום נגיד הנחות במים, בחשמל, אולי בארנונה, בתחבורה ציבורית לשכבות החלשות, היא דרישה נכונה, או שאתה רואה בזה חלק מאיזשהו משחק של הגנה על השקופים במרכאות שהוא יצטרך להתפשר בו? לא, אני חושב שזה לא עניין סימנטי, בטח הוא רוצה שזה יהיה איזשהו חלק קבוע ושוטף מהתקציב. ברגע שאת מורידה את המע"מ, אז זו מדיניות כוללת. ברגע שאת מתחילה עם עניין של הנחות, אז זה קשה ליישם את זה, וזה מאוד דינמי ומאוד נזיל, ולכן זה לא כל כך ברור עד כמה זה בר יישום. איך אתה מסתכל על התקציב ממה שאתה בינתיים קורא ולומד? לא כל חוק התקציב וחוק ההסדרים מונח בפניך, אני מניחה. נכון, אז הקריאה חייבת להיות, אתה יודע, טנטטיבית בשלב הזה, וכפי שגם באמת ידידי, שאותו אני מעריך מאוד, אלי כהן דיבר לפני כן, בוודאי, יש כמה בשורות חביבות, וצריכים לציין אותם גם כאשר אני מהאופוזיציה, בין אם מעלים את השלמת ההכנסה לקשישים, קצבאות ילדים, וגם מתן הטבות כאלה ואחרות לחיילים, אבל עדיין זה לא תקציב חברתי, וזה לא מדיניות חברתית, כי אנחנו עדיין, כשאנחנו בוחנים את ההוצאות האזרחיות בישראל למדינות שונות, מדינות ה-OECD, אז אנחנו עדיין באחד מהמקומות הנמוכים ביותר ברמת השוויון, ולכן לא רואים למעשה צעדים שהם צעדים מבניים שיכולים להביא במהלך השנים לשינוי משמעותי. קחי לדוגמה את תחום הדיור, אין פתרון לדוגמה לבעיה האקוטית שאיתה אנחנו מתמודדים, כאשר התקציב של משרד הבינוי, כפי שדוח מרכז אדוה מראה, התקציב של משרד הבינוי ירד במונחים ריאליים מעל לעשור ב9.9 מיליארד שקל, כן? ל3.3 מיליארד שקל, ואילו הכנסות המדינה ממיסים נדל"נים גדלו באופן מאוד מאוד משמעותי מ5 ל7.8 מיליארד שקל. זאת אומרת, המדינה הפכה את עתודות הקרקע שלה למקור הכנסה מאוד מאוד מרשים, מבלי שהיא נותנת לכך פיצוי משמעותי שאמור לבוא לביטוי בפתרון בעיית הדיור. קחי לדוגמה את הגזרה המאוד קשה והבלתי סבירה או בלתי מתקבלת על הדעת של כמיליארד שקל בתקציבי החינוך. את יודעת, אנחנו תמיד מתגאים ואומרים שההון התרבותי שלנו, ההון ההשכלתי, הוא מפצה על משאבי טבע, למרות שצריך לומר שבסוגריים יופי יש לנו גז. יש לנו הרבה שכל, אבל אין הרבה תקציב לחינוך. זה היה הבעיה. מאז ומתמיד זה לא בראש סדר העדיפויות. נכון. מעניין אם שר החינוך הזה באמת יעמוד ככה חזק על רגליו. נכון, אסתי, ולכן באמת העניין הזה של לבוא ולהוריד בצורה כל כך גורפת, והייתי אומר אפילו אכזרית, מיליארד שקל מתקציב החינוך, מתקציבי ההשכלה הגבוהה, 260 מיליארד שקל, היעדר מענה לבעיה האקוטית שהוציאה המון הורים לרחובות, כלומר הצפיפות בכיתות. יש צורך דחוף לאקוטי לבנייה של כיתות חדשות, והנה אין שום מענה לבעיה הזו. אז אני בכוונה ממקד אם תרצי את הפרוז'קטור לתחום הזה של החינוך, כי זה אמור להיות מנוף הצמיחה של החברה הישראלית, של הכלכלה הישראלית. אבל תראה, כל ממשלה בממשלות ישראל, תתקן אותי, אתה הראייה שלך הרבה יותר רחבה משלי, תמיד שמה את הביטחון במקום הראשון, ואחר כך כל השאר, המון הצהרות מאוד גדולות על החינוך ועל החשיבות ועל הנוער, בסוף, אתה יודע. ואף מקומם יותר, אסתי, שישנן דעות חלוקות באשר להיקפו של התקציב הנוכחי של הביטחון, ועדת לוקר, והנה הממשלה אפילו לא התחילה אפילו לדון בזה. לא רוצה לדון בכך, ועל פניו נראה שהיא נענית לדרישה להגדיל את תקציבי הביטחון. אתה לא מתרשם אבל, פרופסור יונה, ככה עם יד על הלב, שהתקציב הזה, ממה שאנחנו יודעים וקוראים, שנינו לא קראנו את חוק התקציב וגם לא את ההסדרים כולו, אבל ממה שאנחנו מתרשמים, שיש כאן תקציב שהוא יותר חברתי מקודמיו? אני חושב שיש אנשים באמת בממשלה הזו שהם עם הלב שלהם במקום הנכון. אני חייב לציין זאת. גם כחלון, השאלה עד כמה יש לו חופש פעולה למול ראש הממשלה ולמול פקידי האוצר, שהמון פעמים הם אלה שקובעים את המדיניות ולא שר האוצר עצמו.
עצמו. אני דווקא רוצה לחזק אותו ולומר לו, השר כחלון, אתה בעל הבית, אתה ביקשת את שר האוצר, ועליך לתת את אותותיך באופן שבו הוא מנוסח. לפעמים נדמה לי שהוא נכנע, צריך דוגמה קטנה בעניין שנוגע לכם במישרין. הנה, בטיוטה של הצעת התקציב האחרונה אין לו אזכור של תקציב לתאגיד של שירות השידור הציבורי החדש. איך הוא יתקיים אם התקציב הנוכחי בכלל לא מציין מקורות לממן אותו? אם אנחנו מתבשרים שהולכים להחשיך את המסך בחודשים הקרובים, אז ישנם המון פגמים משמעותיים. כפי שאתה אמרת, אסתי, ואני מקבל את זה, ישנם אנשים בממשלה הנוכחית, וביניהם גם שרים בש"ס וגם בכולנו, שאכן הלב שלהם במקום הנכון, אבל אני אומר באחריות רבה, על פי מה שאני קורא באופן טנטטיבי, שהתקציב הזה הוא לא מבשר מהפך, אם תרצי, דרמטי מבחינת הרגישות החברתית שלו. לא לזה אנחנו מייחלים. נדרש עוד שינוי מהותי ובבני כדי לתת מענה לבעיות החברתיות שניצבות לפתחה של החברה הישראלית. תודה רבה לך, פרופסור יוסי יונה, המחנה הציוני. גם לך, אסתי, ויום טוב. תודה רבה. 12